שגית, איך את מרגישה עם הבטן? עכשיו אני מצלם אותך בווידאו. גדולה ושמנה. מה? תסתכלי אבל על המצלמה. חבל, את כל כך יפה. יפה בפרופיל, לא? מה? יפה בפרופיל. תרימי את היד הזאתי. שיוכלו לראות את הבטן, טוב. את לא משתפת פעולה, אחר כך את אומרת שלא מצלמים אותך. פשוט אומרת שצריך לצלם באופן טבעי, ולא כל דקה להגיד לי... אני מצלם באופן מאוד טבעי, שגית, אם את לא שמה... אני עובדת ואתה מצלם. ולא כל דקה, אני צריכה להסתכל על המצלמה. את כל... לא... מה זה כל דקה? אנשים מצלמים, את צריכה להיות ידידותית למצלמה. אני לא יודעת איפה העניין הזה שכתבת לי, אני רואה ואינו נראה. אני כתבתי את זה על יניב, לא עליי. צריך לאמץ את זה. טוב.